החלק השני של המודול השלישי הוא בהמשך הניעה של כל עמוד השדרה. רק הפעם, קודם עשינו את זה מן הברכיים, עכשיו ההיפוך של זה מהראש. כל ניעה כזאת עוברת את כל הגוף ומחדדת את חופש התנועה של עמוד השדרה דרך כל הגוף. כאילו עמוד השדרה שט בפנים. מקבל נוכחות גדולה מאוד. ואפשר לעשות את בזווית הזאת. ואפשר לעשות את בזווית הזאת. מה שחשוב הוא לראות שהניעה עוברת את כל הגוף, ועמוד השדרה מוליך את כל העניין. הוא שט, ממש שט בתוך הגוף. כשהגוף מלווה אותו, לא מפריע לו. כאילו עומדים ומוחאים כפיים מסביב. לקחנו מפה ולקחנו משם, כמו שראינו קודם, והאגן מתגלגל. ואנחנו יכולים להעשיר את התנועה הזאת על ידי משען דרך הכתף או חגורת הכתפיים מצד שמאל. לחדד את הצד הזה של הגוף, להמשיך את הניעה ולהישען מהצד הזה של הגוף. ולתת לכל החלקים לזהות את מידת ההשתתפות שלהם ואת האפשרויות שלהם בתוך כל המהלך הזה. ועד שאנחנו גומרים חזרה בפוזיציה, בניעה במתכונת הראשונה שלה, נעצרים, נותנים לשרירים להתארגן, ומקיימים ז'יופ, ושתיים, נותנים לראש לרחף, ולרדת חזרה, וחוזרים לניעה, וחוזרים הלאה. עושים הכל כדי להפריד, ולקחת את כל ההפרדות לכדי מערכת אחת. ז'יופ, שתיים, אתה יכול לשחרר חגורת כתפיים, לשחרר אותה למטה, להשעין את חגורת הכתפיים, להפריד את הראש, כל המהלך הזה. ונחזור לנעות האלה. ולסיים, לצאת דרך הגולגולת. מפה לסיום אנחנו מורידים את הרגליים, מניעים לאורך כל הגוף, ומקשים מנמרוד לגלגל את הראש ימינה שמאלה. רואים שוב את הניעה עוברת באלכסון ארוך, לא מוותרים על השתתפות של כל אחד מהחלקים. ומצאת מכאן, ומסיימים באחת, שתיים, שלוש, יאללה!